מה קורה יוטיוב? כאן לירון ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. והפעם, אחרי הרבה בקשות שלכם שבעצם אני אעשה שאלות תשובות, זה קורה והפעם אני אעשה את זה במתכונת קצת שונה. הפעם אתם הולכים לכתוב לי את השאלות שלכם כאן למטה בתגובות, כל מה שמעניין אתכם, כל מה שאתם רוצים בעצם לדעת, אני אענה לכם עד סוף היום. הסרטון בעצם בשבילכם, כי ראיתי שהרבה מכם בעצם כועסים שאני לא מגיב לכם, שאני לא יוצר איתכם קשר, וזה כי אתם מלא. אתם עוד שנייה 16,000 רשומים, וזה מטורף, ותודה רבה לכם. וזה קשה נורא לענות לכל אחד בנפרד, וגם אני אישית לא כל כך טוב בתגובות, אז אני מתנצל מראש. אני מבטיח להשתדל לענות לכולם, ורק באמת לשאלות שיעניינו אותי ושיהיו חדשות ושיהיו מאתגרות ושיהיו שאלות. זהו, אז אני מחכה לשאלות שלכם, אנחנו נתראה בסרטון הבא.